כאשר בא החופש הגדול, אמרה לי אמי לנסוע אל דודי, המורה במושבה. אבל אני עליתי לכיתה זין, וכבר בפסח גמרתי מאיזקינו האופה שאעבוד במאפיית אדון ססון. בערב אמר אבי, דודך כתב מכתב, הוא שואל אם כבודו ייסע אליו. מחר בבוקר אני הולך לעבוד בתנור, אמרתי. תשמע, תשמע, אמרה אמי לאבי בהנידה את ראשה. לעבוד בתנור? אמרתי כן, להיות אופה. להיות אופה, אמר, להיות משוגע, אמרה אמי. מילדות כתבתי, אבל מדוע, נגיד שסבי אולי, שהיה גר בשעתו ביפו, עסק בדברים האלה, היה עוסק בקמאות, מיני דברים דומים, ואולי אפילו עסק בתיאטרון. זוהי השכונה שלנו, כאן לב השכונה, רחוב אוריאל אקוסטה. מדובר בשנות ה-35-36 בערך. כאן בילינו את מיטב ילדותנו. הגבול הצפוני של משובותינו היה רחוב יפו תל אביב, שהיה גם הדרך שהובילה ליפו, שמפעם לפעם הגחנו אליה. אני זוכר שניסים היה קצת פרא אדם, והיה חורג מיפו תל אביב, והיה עושה צרות גדולות מאוד לאבא, שלא פעם גם קבל אותו בחגורה כדי למנוע ממנו את הבריחות האלה. אני חושב שהוא היה בן 8 או 9, כשהוא ביים את ההצגה של גיאה ושבעת הגמדים, ושיתף בהצגה הזאת את כל ילדי השכונה, והפיק הצגה של ממש, שהורים באו לראות אותה, והיא פשוט זכורה לי. אם אני זוכר משהו של גיאה ושבעת הגמדים, כולל המוזיקה שלה, אני זוכר מאותה תקופה. פתאום חדל הכל. עמדתי על המדרכה, מרחק צעדים ספורים מפתח המאפייה, מול עיניי, כמו ינשוף חנות, ישבה על שרפרפה סולטנה הזקנה. ושתי עיניה עברות תלויות באור הבוקר. היא רואה אותי, אמרתי לעצמי. דילגתי על הסף כמו חרגול. איזקינו היה עומד ליד המשארות, חובט את הבצק, פתאום כאדם הלוכד נחש לבן, ארוך. היה לו סכין ארוך שבו גזר את הגליל, וחיש מהר נרקן על הגזרים, ובידיו ליטף את הקצוות והחליקן. ואז היה אומר, מי היה חושב שמן הקמח והמים והשמרים והמלח תבון על העולם ניסות יפות כאלה? אמרתי לעצמי, איזקינו הרי הבטיח לעשות אותי אופה. הוא לא ישכח. כתבתי זה כשהייתי ב-35 או משהו כזה, נדמה לי. ונדמה לי שזה מין, יש שני ספרים יפים ביותר, אחד של ג'ויס, כלומר Portrait of the Artist as a Young Man, ואחד של דילן תומאס, Portrait of the Artist as a Young Dog. ואני במידה מסוימת חשבתי שארבעת הסיפורים האלה הם כאילו מלמדים חניכותו, אומרים גם בעברית, נדמה לי, של אני לא יכול להגיד את המילה אמן, כי זה קשה מאוד, חניכותי, נאמר. יום שישי אחד, שמעתי את קולה של הזקנה סולטנה קורא בשמי. מה את רוצה, מדם סולטנה? אמרתי. היא לא הסבת ראשה, כאילו דיברה אל אור הערב. לך הווה לי כאח מאחד הטסים הארורים האלה. חשבתי שאימי מבין. אך היא אמרה, אתה שמעת. זה לא שלנו, אמרתי חרש. שלנו, צעקה סולטנה הזקנה. עבר כחודש. בכל יום שישי גנבתי כאחים בשביל סולטנה הזקנה. למדתי לגנוב מבלי שהגנבה תוכר. כל הסיפור הזה שבו ילד גדל מילדות, ילד גדל מבית אמו אל עולם, שבו יש מציאות אחת כמעט בלתי, ואני בעצם מרכז את הסיפורים האלה בתקופת מלחמת העולם השנייה, שאני אז ילד כבן 10 או 12 או משהו. זה באמת כאילו לא רמז אלא מודגש מאוד שזה להיות נגיד סופר ולא להיות אופה, זה אותו הדבר. כל אלה קשורים למה שנקרא חניכות של מה שנקרא סופר.
אני חושב שבימי חיי אמרתי שלוש פעמים את המילה סופר, הפעם הזו זה כבר חמישית פעמיים ביום. יום שישי אחד תפס אותי איזקינו. עיניו היו קודרות ועמומות כאילו נתמלאו פיח. מה זה? אמר. הבאנו כאן אל התנור הזה ילד לעשות אותו אופה, גאה, לא לגנוב. בני, אמר איזקינו בקול, תדע, אלוהים יעניש אותך. איזקינו מת ימים אחדים לאחר אותו יום שישי. אני השם, אמרתי לאמי. בערב אמר לי אבי, תיסל דודך, טוב? אמרתי, טוב. ומי פקד על המיסים? האלוהים? אל נתקל ראשך באדורם שר המיסים, אמנם זקן מעט, אך גם אבי אמר עליו כן, כמו הוא איש יודע מלאכתו, ואבי היה חכם. רחבם, הארץ נמקה, יועציך מוליכים אותך שולל. בכל אשר תפנה תראה עם רעב ושקוע לחיה עם עטוב בסמרטוטים, עם שקר הדברים? הבאתי את החדר מכל המלך להבימה בתור מנהל ועדת הרפרטואר של הבימה, מחלקת הרפרטואר של הבימה. וקראנו את זה יחד עם שרגה פרידמן עוד לפני שהבאנו את זה לתיאטרון, ושנינו חשבנו שצריך להציג את זה. זה היה מחזה חדשני מכל מיני בחינות. אז אני קראתי את המחזה, ראיתי שזה מחזה קשה מאוד. זה לא פשוט, והתפקיד הוא ככה משהו. אז אני לא ידעתי בכלל איך חשבתי שזה, אז אמרו לי שגם רובינה מסכימה לשחק. אני חושב שהדבר המעניין ביותר במחזה היה שכמחזה תנכי הוא היה גם מחזה אקטואלי מאוד. הוא היה מחזה שמחד עסק באמת בדמויות של ירובעם בן נבט, האיש ששחרר את העם היהודי מעריצותו של רחבעם, ומאידך הוא עסק בבעיות שהן אולי הבעיות המרכזיות של מדינונת שהתחילה רק עכשיו. סוף סוף זה 53, זה 4 שנים אחרי תחילת המדינה. וארבע שנים שבהם כבר אפשר היה להרגיש את המוטו המרכזי של המחזה הזה, שאכזר מכל המלך, כלומר המלכות אכזרית מכל. עצם היותה של מדינה זה הדבר האכזרי מכל. לפי דעתי גם אז לא חשבתי שמדינה עלולה, עשויה, לפתור בעיות. תמיד יש לה, מדינה זה דבר בעייתי. זה לא דבר שעושה צדק לעולם, לגויים, לכולם. זה לא זה. המונולוג הזה, כלומר, בתוך הדיאלוג של זה, של אם הוא מוקלט, אז זה בטח יהיה שם. זה שאומר, אבי יישר אותם בשוטים, בקרבים, קרבים ירבעם בן נבט, שוטים ירבעם בן נבט. גם אומר ככה, גם ככה, גם. זה דברים, זה בשבילי, זה מין מזון. לוח יגדל השוט מעליהם, ירימו ראשיהם לצעוק. אני אסיר ממנו כל מחשבת מרת, בהקרבים ירבעם בן נבט, בשוטים ירבעם בן נבט, גם ברוב דברים ירבעם למען ישמעו את הבל קולי, גם בחרוצות ברזל, למען ידעו כי אני עושה מלוכה בישראל, למען תדע אתה כי משנינו אני הוא הדובר דבר. בתוך החזר מכל המלך יש בעצם רמז על העניין הזה, אחד מהדברים שירובעם בן נבט טוען נגד כל אלה שמאשימים אותו במצריות, זה מה אתם רוצים, שאנחנו יהיה עם לבדד ישכון? כפי שהוא אומר שם, השלום בירושלים תלוי בשלום בדמשק. זה לא דברים שאפשר להפריד אותם. המחזה משום מה התקבל בצורה האידיאולוגית שלו. כלומר, מה עומד מאחורי המילים האלה? ברור היה לי שהן קיימות, אבל למעשה בעיניי, המבנה הדרמטורגי של המחזה לא היה, היה פגום. היום ברור לי שכמעט, וזה מה שנדמה לי, ההליכה שלי למה שנקרא מחזות. כלומר,
כמעט בכל מחזה, עם כל מחזה רווי קונטרפונקטים, הוא דבר והיפוכו, סתירה ורעותה. וזה הדבר היחידי שבו אני יכול איכשהו להביע, לא בדיוק דעה, כי אין לי בדיוק דעות, אלא מיני רחשי לב כאלה, או אולי אפשר להגיד רחשי לב, אלא רחשים שהם מורכבים כביכול דעות, כביכול מיני התנסויות פה ושם, אבל לא הרבה יותר מזה. משהו סקרן אותי אצלו, לדעת כאילו יותר. ואז כשהוא אמר לי, ודיברנו על האפשרות של לנסוע ביחד, לנסוע לפריז וכל הדברים האלה, וליצור, וכאילו לחפש דרכים אחרות וזה וזה וזה, ככה מצאנו את עצמנו בעצם את שלושתנו בפריז. בלי כסף, בלי שום דבר, הסתובבנו בעיר עיר האורות, עם הרבה חלונות ראווה מלאים ובטן ריקה, אבל בסך הכל מאוד מאוד אהבנו. אל תשכח שאנחנו מדברים על תקופה, היינו שחורים כעורב, ועם הרבה אש יוקדת בעיניים, ורצון לעשות מהפכות. בקיצור, חזרנו אחרי שנה לארץ, ואז הרעיון שלנו היה לעשות את בגדי המלך שהוא כתב בהבימה, מתוך כוונה שיום אחד נעזוב ונקים תיאטרון. בסונה, זו אישת חירום, הדוכס קורבו, ואני שמחנו מאוד לקבל את הצעתך. מה שלום אבא? רע. מה אומרים הרופאים? עניין של שעות. דוקטור פיץ? עדיין מקווה. תמשיך בבקשה. ואנחנו מאמינים שההסדר שאנחנו מציעים... הוד מלכותו לא יופיע לתצוגה היום? הוא יופיע. חי או מת? מלך הולך עד הסוף. כן, אני שומע. יסביע בהחלט את רצונך, שני הצדדים מסכימים ביניהם לוותר על שירותיו של הברון זום לטובת העם, מסקנה, מר הקטור בסונה יקבל את חלקו של הברון זום הנ"ל, 35%... 75. 35% מכלל... זה בסדר. בדקתי בספרים של אבא, 25% שלכם ו-50% של אבא. זה עובר כל גבול. תשמע, בסונה. מר בסונה! בעיקרו של המחזה, מאוד אהבתי את המלך המסכן. שהוא מופיע בתחילה שמן מאוד, גדול, כמו איזה מין טייר, צמיג של דונלופ, ולאט לאט הוא יורד ונהיה רזה ודק עד שבסוף הוא ממש, הוא היה כל כך רזה, מאוד אהבתי את חיסקי בתפקיד, הוא היה רזה כמו שהוא היה. אביב, השמש זורחת, השלג מפשיר, המלך גוסס במיטתו, מי יעזור לו? כל חלונות הארמון פתוחים. אני נושא את בת המלך לאישה. יש לה צלקת על הגב, ובלילה היא צועקת. עיניי פתוחות. אני נועץ שיניים בבשר הרך של האביב החריף הזה. אני אהיה המלך. אלה שאתמול מרדו והיו בעיני עצמם מורדים, היום הם עסוקים במין אנליזות אחד לגבי השני, והם מאוד ממוסדים. אני ציירתי מלכים, כתרים, וכיסאות, ודגלים, ודברים כאלה אני ציירתי קודם. הוא ידע את זה, הוא גם הכיר אותי, וככה שזה אלמנטים, אלמנטים משותפים. כשאתה שם כתר מנייר, ואתה שם תורה, זה נותן באנגלית זה dignity. וזה מה שניסים תמיד מחפש. יוסל ברגנר עשה לי ממש... אתה יודע, סל מיוחד במינו, והייתי אומר ככה, רציתי ללכת לפסיכיאטר, אבל האסטרולוג שלי מתנגד, מה לעשות, אה? לשתות? הכליות שלי. הייתי הולך לנשים, אבל אני לא רגיל וקר כל כך, ואם אשתי הייתה תופסת אותי, סל הפרחים זה ממנה. לכבוד היום הגדול, אבל הייתי מוכרח להבטיח לבגד, סוף סוף היא דוכסית, היא אומרת, מה יגידו השכנים? אסון, אסון, אני לא יכול, אני לא יכול לראות את המלך בשלג,
מזל שחייטים הולכים עירומים. תשמע, כשיש לך מונולוג כזה, יש לך הכל. אני כתבתי מחזה שאני רוצה לגמור אותו, את המחזה, דרך העבודה בתיאטרון, דרך בימוי. כלומר, לא לכתוב דווקא את המילים, אלא לפי דעתי, אם יש סמרטוט על חתיכת חבל, על הבמה, זה הרבה יותר מאשר הרבה מאוד מילים אחרות. ולכן אני רוצה לביים. באמת, אני זוכר טוב מאוד דווקא את בקר, שהוא שיחק אצלי הרבה בהצגות. אבל באותה הצגה, אמרת לו בקר, אתה צריך, הוא היה מין משורר בהצגה. תיגש אל המלך, אתה צריך לעבוד דרך ארוכה, לקוד לפניו, קידה ולמסור לו את דבר הברכה של העם. אז הוא אומר, הבנתי, בסדר, אני אעשה את זה. אני אומר, לא, עכשיו בחזרות. הוא אומר, אני אעשה את זה בהצגה. אמרתי, לא, עכשיו בחזרה. הוא לא הבין, וכיוון שאין ברירה, אלא להישמע לב המים, אין ברירה אחרת, אז הוא חייב לעשות את זה. וזה מה שנקרא, הבימה, אני אעשה את זה, וככה זה אני אראה באמת. ניסים לא אוהב להיכנס לענייני פסיכולוגיה. הוא לא אוהב להיכנס לענייני פסיכולוגיה. הוא יכול להגיד לך מאיפה אתה נכנס, מאיפה אתה יוצא. מצידו, בפאוזה שאתה עושה, אתה יכול לספור עד 10. לא אכפת לו על מה אתה חושב. הוא רואה תמונה מסוימת. הוא רואה פשוט תמונה. הוא רוצה שתגמור משפט, תפנה את הראש ימינה, תחכה רגע, תחזור ותגיד לא. ככה הוא רוצה, כמו מוזיקה. ככה הוא רוצה. אז אתה אומר, אמר לו פעם אחד, שחקן אחד, אני זוכר, אני אבל לא מרגיש את זה. אמר, אל תרגיש, הקהל ירגיש. פעם היה מדובר על איזה בחור בשם אבשלום פיינברג, למשל, במחזה הוא הורג את אביו ובורח לדרום אמריקה ומשם גם לצפון אמריקה. אז התמונה שלו בשבילי מהווה מין קוטב שונה של האצולה כביכול. ליזה, זה אני דודה ליזה, באתי לפלסטינה, איפה זה ה? בלוזי, מוזיק, לוזי, בלוזי, שלוז! הניקו, אני מירושלים, סי. אבא שלי מירושלים, סבא שלי מירושלים, and so on, and so on. אני רקדתי ב-1928 עם השחקנית קטרינה דוגלס. בהוטל דל סול בואנוס איירס. היו לה דיאמנטים על כל הגוף. דודה ליזה, מין מחזה גנגסטרים אפילו הייתי קורא לו. שם דמות חוזרת כדי לנקום, להרוג, בעצם היא שולחת קודם גנגסטרים, נוסעת לאמריקה ושולחת גנגסטרים להרוג את דודה ליזה, כיוון שיש שם איזה סיפור שהוא רצח את הבן שרוצח את אביו וכולי, ותמיד דווקא אם אתה מחפש ואתה קורא את המחזה נכון, אתה מוצא שם עלילה, בבסיס עלילה של סיפור פשוט. דיק. מה זה, חתונה? לא, רצח. מתי? בקרוב, הלילה. מי הנרצח? הקלפים לא אומרים. לפני ש... מה זה חתונה בלי רצח, דודה ליזה? מה זה, מרים? חתונה של כלבים. הכלה רוצה להגיד מילה בעניין הקלפים ובכלל. אנחנו במשפחה. בבוקר, כשאני אהיה אישה, דודי יהיה בעלי, אבי יהיה גיסי, סבי יהיה חותני. הכל יהיה אחרת. רק דודה ליזה. כן, תמיד דודה ליזה. מאוד אהבתי לשחק במחזות שלו. אהבתי להיות בתוך מלכות החלום של ה... של התיאטרון של ניסים. איך את באת לכאן, ליזה? מה את עושה כאן? אני מתבוננת איך רוצחים אותי. אין ברירה, אין ברירה. שאלתי את עצמי למה אצל שייקספיר כולם מתים בסוף. למשל רומאו ויוליה, כולם כמעט. או טיטוס אנדרוניקוס, כולם שם על השולחן מתים. אז הייתה לי הנחה ש... כלומר, אולי הוא חשב ש... כולם בני דרולק, על כל מיני, היו די דתיים, והאמינו
באיזה מין עולם הבא או משהו כזה, שימותו, אף אחד לא עצוב מזה באופן מיוחד, אבל אקט הרצח עצמו, הגופה עצמה, הגופה בכלל, זה מאוד תיאטרלי. הוא מדבר על איזה חלום תמיד שמאפיין את הגיבורים שלו, על איזה מיתוס שמכוון אותם, הם הולכים כל הזמן עם איזה חלום מלכות, הוא קורא לזה, בעיניים. והחלום הזה הוא גם זה שבסופו של דבר גם גוזר את גזר דינם. כן, כן, כן. רושמים לי נקודות. מה הקדוש עשה אותי? מה? עשה אותי כמו שעשית את כל אלה. בגבס, בשעבה, בנייר, על כיסא הגלגלים המטופש הזה. ואני אתגלגל לחתונה עם הקלף האחרון שלי. אז, ג'וקר. רובינה הייתה שחקנית גדולה, אבל לא תמיד זכרה את הטקסט. זה לא כל כך חשוב. אצל מיסים זה כן חשוב, אבל היא שיחקה יוצא מן הכלל. בדודה ליזה, ההצגה מסתיימת במשפט של רובינה, ששיחקה, משחקת את דודה ליזה לארוסה הנצחי, בקר. אתה רואה, יקירי, בסופו של דבר, מה שמנצח זה הכישלון. אז אולי בזה נסיים, בנימה של הצלחה. אני לא יודע אם אני סיפרתי לך פעם או לא, כשנסענו לוינה עם דודה ליזה, אז אני שואל את מנהל התיאטרון הלאומי של אוסטריה, מהבורג תיאטר, למה הבאתם את המחזה הזה? מה זה אומר לכם? הלוא זה גם לנו לא ברור כל העסק. לא, זה לא ריאלי וגם לא, זה לא היסטורי ולא תנכי ולא ישראלי ספציפי. מה זה אומר לכם? אתה יודע מה הוא ענה לי? הוא אמר, תדע דבר אחד, הוא אומר, כשאני נהנה בתיאטרון, הוא אומר, אני נהנה מרגע. הרגע הזה שחנה רובינה עולה על הבמה עם כולה לבן, ואתם שלושת הגננים, הסרסים, נמצאים מאחוריה, רק בשביל הרגע הזה כדאי היה להביא אתכם לוינה. לא באת אפילו לראות פעם אחת את ההצגה שלך. עוד כמה ימים. עוד כמה ימים? אני לא נמצא בעיר בכלל. כן, ואיפה אתה נמצא? הייתי בבאר שבע, בהרצליה, בכל מיני מקומות. איזה אדם לא בא לראות את הילד שלו, אני לא מבינה את זה. ילדים, לא ילד. הרבה יש. רובינה שיחקה את זה. כמובן שאני חשבתי עליה כעל אישה שדרכה כולם התקיימו, הבימה, אני מתכוון. התקיימו, אבל הייתה שחקנית. באיזשהו מקום היא קיוותה כל הזמן, נדמה לי, לאורך כל החזרות, שיבוא המחזה המיוחל שלה, אבל לא בא שום מחזה אחר. זה היה מחזה צוענים של יפו, למשל. זה דבר שהיה שונה. Ladies and gentlemen and ladies, messieurs, signoritas, gvirot viadonim yikari, el secreto de la mariposa, ha parpar, parpar ha neshama shel tzoanim. Bo, biyafo, in Jaffa, Yafo ir miklat, male chamsin, male tapuzim, מלא צוענים. הרעיון התחיל ביפו. הלכנו עם איזה מחזאי מאנגליה, והלכנו לאיזה בר, שם איזה מסעדה רומנית. והם כולם, כל הבחורות היו כמו צועניות. והתחלנו לשתות, והיה כמו צוענים, וצוענים, זה התחיל אצלו צוענים של יפו. בעצם זה קשור קצת עם מה קרה באירופה עם יהודים. קשור קצת, יש שם
הצוענים, הוא לא יהודים בדיוק, אבל יהודים שכאילו צוענים, אבל אני לא רוצה להסביר מה היה. אנחנו, שנינו, יהודי אחד מסכן, וצועניה אחת מסכנה, רצינו לזרוק לשטן חול בעיניים, והבטחנו זה לזה, שם, שאם תיוולד לי בת, היא תהיה אשתו של בנו. תומס ואני ראינו את השטן לזר, היה לו שם אחר, קומנדנט, והיו לו קרניים אחרות, והוא לבש מדים מצוחצחים ועל הדש גלדיולות, והוא היכה בזנב שלו כמו ברק את המבצר שנקרא אירופה. אני מאוד חושב שלמשל מה שקרה בגרמניה הנאצית באמצע שנות, באמצע המאה הזאת, מונע כל אפשרות לכתוב טרגדיה. אי אפשר, כי הטרגדיה האמיתית, טרגדיה, אני לא יודע, הדבר הנורא ביותר קרה שם. אז איך, ומצד שני, איך לעשות קומדיה בעולם כזה? אז אי אפשר. אז ודאי שלא התכוונתי לא לזה ולא לזה. אבל אמרתי בלבי, תמיד מה שאני כותב, שהוא בדרך כלל, נדמה לי, נוגע בדברים מאוד, אולי כואבים, אולי עצובים, אני לא יודע בדיוק, לא יודע איך להגדיר דברים. אבל ביסוד שלהם, בפנים, היה משהו מאוד, מאוד מצחיק, מאוד קומי. וכך רציתי באמת. שף. ג'ולי. יפה. ים. ים. אוניות. טנגו. תוציא את הראש. עוד מעט יהיה לך צמות, איתת מקלע. אחד הגיבורים של ההצגה, ששמו סמול, ולי גורה, כלומר, יש לו, אני לא יכול לחזור כעת על טקסט, אבל יש לו הרגשה שתמיד קוברים אותך, לא ייתנו לך להיות באמת. ואומר לו הצועני יוסי בנאי, הצועני האמיתי, קבל את זה, מזה אתה כן יוצא לחופשי, והוא רוצה ממש להיות חופשי. וזה מה שהוא הולך לאיבוד, תופסים אותו בסופו של דבר. כלומר, כמעט אין להיות חופשי. הם לא נותנים לברוח. לא חשוב איך אתה מתחפש. הכי הרבה אתה עושה שני פסיעות ונכנס לתוך צינוק אחר. אולי יותר גרוע מהצינוק בכלא. בסוף אתה נהיה כמו שהם רוצים שתהיה. דייסה, בידור. בן אדם זה בידור. זה כתוב בכוכבים. לא חשוב מה כותבים בעיתונים. חשבתי שאני מלך. אתה לא. חשבתי. טוב, בעניין הזה אני מושפע מאוד מדוסטויבסקי. יש האחים קרמזו, ויש שם מין מסע של אחד האחים, איוון, לא יודע, איוון, שנקראת האינקוויזיטור הגדול. וזה סיפור מופלא. אני יכול רק לספר אותו בקווים כלליים מאוד. זאת אומרת, זה נדמה לי בסביליה. מה? ישו מגיע לסביליה, וכולם הורים, פניהם הורות לקראת ישו, אבל האינקוויזיטור הגדול קורא לו אליו, ואומר לך, מקומך לא כאן. ואחר כך שיחות, אחד הדברים שמאוד השפיע עליי, הוא שהוא אומר, בני אדם נועדו לחיות לגמרי במין שמחה מוזרה בשמש, להחזיק ידיים ולשיר שירים פשוטים. את הסבל שבני אדם אנחנו נסבור, כלומר האינקוויזיטורים הגדולים או כל אלה שמנסים להושיע את הנשמות שלנו. כלומר, אתה בא לבני אדם לתת להם חופש, הם לא רוצים חופש, הם לא מעוניינים בחופש. ראיתי צוענים דוב. מה? על יד הים. צוענים סילינדר ודוב עם תת מקלע. מה אתה רוצה? שמול בליגורה פה. הבית נסקרסלה. כן. אני אינני דרביש. לא. לא אנשת בשום פנים אחוריים של נביאים. לא. בכל קיוסק נביא. כן. בסנדלים. כן. והשמש מתגנת במוחות פנטזיות, ויזיות, אפוקליפסה, דוב, תת מקלע, רצח. שמול בא עם תת מקלע. אני מזהיר אותך, סקרסלה. בדרך כלל הדיאלוג עם ניסים, דיאלוג של שחקן עם ניסים בתור במאי,
היה דיאלוג גם שונה מדיאלוגים במאים אחרים. הוא היה פחות ברור, הוא היה מבוסס הרבה על אסוציאציות. ניסים נתן תמיד הרבה הערות שלפעמים נגדו אחת את השנייה. הוא מבקש ממך גם לצחוק וגם לבכות באותו רגע. ולפעמים היה קשה להתמודד עם זה. בדרך כלל, מה שהיית צריך לעשות זה להביא את הדבר הנוסף. כלומר, אם מבקשים ממך לצחוק ולבכות, היית צריך לקפוץ, למשל. הכל מתחיל מעניין שאיפה אתה שם פסיק, איפה אתה שם נקודה במשפט, ואם זה חשוב לך. כי יש כאלה שמתייחסים לפסיקים, שלוש נקודות וסימני קריאה, לדברים שקשורים עם דגדוג עברי. אצל ניסים אלוני, לפי דעתי, זה בא לבטא חוזק, תנופה, עצירה, ובאמת התייחסות גם פנימית של אותה דמות שאומרת את המשפט. כלומר, אם הוא אומר, תראה, אני לא כל כך בטוח שאני אוכל, אז זה גם כתוב ככה. במילים אחרות, אני מתכוון להגיד שאצל ניסים אלוני אתה גם רואה את המילים, לא רק שומע. כשאדם רוצה לדעת, אין לו סימן שאלה. הוא לא שואל בשביל שהציבור ידע, הוא רוצה לדעת. הוא ברח כבר ארבע פעמים. כן? זאת הפעם החמישית. כן. אתה מתכוון לתפוס אותו. כן. זה לא פאוזה, זה מבט. איזה מין שאלה טיפשית. כן. עוד פעם. כן. זאת הפעם החמישית. הכן שלך, פינקלזל. כן. כן. כן, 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 כן. אז נמאס לך כבר לשמוע, שאלו אותך טלוויזיה, כל זה, באים אליהם. כן. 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 ניסים פעם נתן לי לעשות תאורה. הוא הלך לרחצת, אולי לבית שימון, אני לא יודע. ואני עושה תאורה, הוא אומר לי, תעשה לי כאילו באיזה מדבר באמצע היום. כשהוא חזר, זה היה חושך בוורשה, אני לא יודע. פינקל, תגיד בינתיים מה. מה זה אומר, מה? קופ, זה מין קשר. חסרה מילה, ואני לא יכול כעת למצוא אותו. דודו, הוא אומר מה, ואתה ממשיך, זה מין קשר. זה מין קשר. קשר? בין שניכם. אתה תמיד רודף, הוא תמיד בורח. לניסים יש תמיד זמן. הוא תמיד רוצה לראות. הלאה, הלאה, הלאה. לי אין זמן. אני בן אדם בלי סבלנות בכלל. זה, אני רציתי לדעת, זה סיפור ישן. לעשות עניבה למסקין ארוכה או קצרה. שהוא יושב על הכיסא, זה היה מקש, ביפו. אם הוא יושב, זה יהיה יותר מארוך. אני שואל לניסים, ניסים, תגיד לי, קצר או ארוך? דבר, דטל. לא יודע, הלאה, הלאה, הלאה. בחזרה כללית, אני לקחתי מספריים, ישבתי בקהל, אני סיפרתי לך זה, וקפצתי על הבמה, חתכתי לו עניבה ורצתי הביתה, מפחד. והם אמרו לי, כל השחקנים שניסים לא יודע מה קרה. לנו מותר שתהיה את הטענות, לא ש... לכם, בבקשה. כן, מה? אני שומע שכולם בסדר, וזה תמיד מבהיל אותי. הבגדים בסדר, והמתפרה בסדר, והתפאורה בסדר. רק מחזה אין, זה כל העניין. הכל היה, עם בגדים, הכל. יום רביעי חמישי באה המערכה השנייה גם הוא... הטרגדיה של ניסים, לפי דעתי, אתה יכול למחוק את זה אם אתה רוצה. שנכנס לו ז'וק בראש. אתה מבין, ז'וק שהוא רוצה, אם מובן הכל, אז זה בשבילו חיסרון. הוא מוכרח ככה לסבך כדי שלא יבינו תקף מיד. בתיאטרון זה 2 כפול 2 זה 4. הדוף שלך בוכה. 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 ומי כאן יכול לומר למה דוב בוכה כשכולנו מלמטה עד למעלה בוכים בכל הזדמנות על החיים האלה היפים, המרים, שעפים כמו עשן סוג ב' מערובה של אונייה עם אנטנות מקולקלות? די דה די דה די דה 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 די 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 הקומה של הדודו די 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 אני חושב שניסים הוא מאלף ידעתי, הוא מאוד מציאותי זה פשוט הוא מרחיק עדות, הוא פשוט עושה את זה לפי דעתי תסלח לי, הוא עושה את זה מורם מעם וזה מה שיפה יפה, בשביל זה יש במה הבמה אם תשים לב יותר גבוהה טיפ טיפה, זה חייב להיות כי אחרת אתה בעצם
אתה בעצם נשאר, אתה מבין, אתה באותו בגובה קהל, וקהל רוצה לבוא, אני חושב ככה, כמו ילדים קטנים, לבוא לתיאטרון, ופתאום לראות איזה עולם אחר, עולם קסום, והתיאטרון של ניסים זה תיאטרון קסום. יש לה כובע. איזה כובע? כובע סקנדל. וחוץ מכובע. יש לו שרום. רק אין לה אף סנדל. היי, די, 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 היסוד הזה של תיאטרון, הכוח שלו הוא בכך שהוא קורא לערב אחד, ללילה אחד, והוא פורח באוויר. מה שנשאר בראש ובדמיון של האחר, אני לא יודע בדיוק. מזמן שאני בסרטים, אני שומע רק אגדות. ככה זה בסרטים, כמו במיתולוגיה, הרבה גרסאות. אבל יום אחד, לפני שנה, הגיעה חבילה גדולה, כבדה, בפנים היה טייפ רקורדר ומכתב, חתום, הנסיכה האמריקאית. ככה זה התחיל לפני שנה ושלושה חודשים. הוא התחיל למלא סלילים, שם בול, ושלח אותם חזרה אקספרס, רשום, לפי הכתובת, דולי קוקומקיס, פוסט רסטנט, ניו יורק 13, על חשבונה. ססיליה, ססיליה. המלכה, אמא שלי, מתה כשילדה אותי. ססיליה. אבל כמו שכתוב באגדות, ב-19 במאי הגיע קרופניק. ז'אן פול קרופניק, גאון הקולנוע, לעשות סרט על החיים של אבא. סרט על חיי! ואתה, פרדיננד, עצמי ובשרי, דורש את חתימת ידי על החוזה הזה, המעניק לקרופוטקין הזה. יש לו שם את הזכות המיוחדת לייצר ממני מלך משומר בגללי צללואיד. פודי גרוייל, לטעמם של עובדות סוציאליות. הוא עושה סרט על החיים שלך בפני שהוא משוגע למלאכים, תאר לך. משוגע למלאכים? שילך לאסוף בולים. אבל עד אז חייב הוהן שוודן לשמור את נפשו בכל קרופניק, אפילו אינו קרופניק. תראה, מה שהוא מספר זה בעצם על אבא ובן, על יחסים בין אבא ובן. שהאבא בעצם בנסיכה האמריקאית אומר, מה זאת אומרת לוותר על מלכות? זה כמו שהיית אומר על הציונות, על מה אתה מדבר? תגידי, על מה אתה מדבר? אנחנו באנו להתיישב בארץ הזאת, לעשות זה. אם הייתי רוצה להעביר את זה, נגיד, להיום. אתה מבין? אז יש כאלה שמבין, ובא מישהו אחר ואומר, עזור אותך מהשטויות האלה, בחייך. איזה מלוכה, מה מלוכה? תן לחיות, תן להרוויח, תן לעשות ביזנס. זה בעצם הסיפור שלו, זה הכל. כל יום נופל אווירון. נורותים, מתאבדים. עכשיו המחשבה, עובדה, כל יום נופל. כן, מתאבדים, אתה אומר שהם בכוונה נופלים אווירון. היפוכונדרים כולם, כל הדמוקרטים, נאורותים, מתאבדים. כל יום נופל אווירון. שהאבא לא משלים עם זה, שהאבא חי באיזה מין עולם אחר שלו, מלא זיכרונות באמת. והוא אומר לבן, הוא אומר, זה מה שנשאר לי, הזיכרון, זאת אומרת, זה בטח לא יקחו ממני. ואנחנו נחזור לשם, נחזור, חייבים לחזור, המלוכה תבוא, והבן פרדיננד שמחפש קריירה, שבעצם רוצה להיות מוביס, רוצה להיות שחקן קולנוע, לא מעניין אותו כל הציונות הזאת במרכות, לא מעניין אותו כל הסיפורים האלה על מה שהיה, זה הכל. אתה הולך להסתכל ברכבות עם פרחים. אני הולך להסתכל ברכבות עם פרחים. אני, בלי. רכבת. התחנה הזו לא נחה לעולם. מה?
דבר. הערפל הזה? חצות. קצת אחרי. תודה. עליי ללכת. בלי שם, בלי פנים, בלי אגו, רק ניתוחים פלסטיים, עשרות. במצב רוח מצוין, שום דפרסיה. ניתוח בא, ניתוח הולך, ומן האחוריים שלי לא נשאר כלום. מה זה תחת שי גמור? כלומר, נדמה לי ביסודו של דבר, כאשר הרקולס נשלח בין יתר המשימות שהטילו עליו היה לרדת לעולם התחתון ולהוציא, נדמה לי, להציל את פרספונה משם. אבל בדרך הוא פגש, הוא שמע קריאות לעזרה. שני אנשים היו צמודים בעצם, הודבקו לאיזה מין כיסא, אז הוא מוציא אותם. הוציא אותם ובזה קרא את התחת שלהם. הם אבי אבות השחקנים ביוון, ככה אומרים. אז לא שאדם צריך לבוא למחזה שלי ולדעת על מה מדובר, אבל על כל פנים לי זה היה נוח מאוד לדעת שאומנם השתמשתי הרבה מאוד, אני מודה, כמעט בכל המחזות במיתולוגיה, ואז האגדה העתיקה מוסיפה לי מין כוח של דבר שריר וקיים. ברור זה אף פעם לא יהיה. הוא בן אדם עם הרבה שאלות וכן זה לא, לא זה כן, איך הוא מדבר? הוא מדבר עם צל כזה, אבל מעניין. זה, בשבילי זה תיאטרון יחידי פה. אתה נמצא באיזה מצב שאתה מנסה להשיג לעצמך מין ארץ עומדת, לשים את הרגל במקום. למשל, אני זוכר שהיהודים עוברים את הירדן בלילה, נדמה לי, אני לא יודע איפה שקראתי את זה. אז הכהנים הראשונים, היה נדמה לי, עוברים את הירדן בלילה ושמים מרצפת אחרי מרצפת כדי לעמוד על... לא יודעים מה זה עמוק, לא עמוק, ככה זאת הכתיבה. אבל לי היה נדמה שאני מרגיש הרבה יותר באזוז מסוים כשיש מתחתיים מיתולוגיה, למשל. תשמע, איש שולט בצורה בלתי מרוסנת, הייתי אומר, בשפה, אין מה לעשות. הוא באמת יכול לעשות איתה מה שהוא רוצה. זה המפגש בין מה שנקרא unholy casting, מפגש שכמעט לא מתקבל על הדעת. פה מדובר בקלה שברחה מהחופה, מחתנה, בגלל שהוא לא מבטא את שמה. ובין אדם, איש קטן, פקיד, שיוצא פעם בשבוע, בורח גם מביתו וגם מהמחויבויות וגם מטרדות היומיום וגם מכל הלחצים אולי של העיר הגדולה, ורץ לגן לצוד פרפרים. הדודה שלי שם. גץ זה בעצם בן אדם שזה מה שנשאר לו בעצם, זה ממלא אותו. זאת אומרת, בעצם... אדם בערוב ימיו כאילו לעומת אחת שעומדת להתחתן. מה שמך? מי? את. מי? את נורמלית? מי? מה? מה? השמלת? שמלת קלה. האופנה של נשים זה בזבוז. זה בזבוז כשאישה לובשת שמלת חתונות? לא, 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 כשיש חתונה. אבל צריכה להיות חתונה. חתונה שלך? אתה לא חושב שאני אלבס שמלת קלה לחתונה לא שלי, לא? על זה לא חשבתי. אני אומר, הושפעתי מאוד מסעי אצלם. הם לא ידעו גיאוגרפיה, הם יצאו. זאת אומרת, אני חושב שהיציאה, או חלק מהיציאה, היו יציאות רבות, הייתה בצרפת. הם יצאו לדרך, ובכל פעם שהגיע הערב, קראו מעייפות, לישון. כשקמו הבוקר, ראו מרחוק צריכים של כנסייה. ואמרו ירושלים, ירושלים. זה ירושלים הייתה מרחק של אלפי
אלפי קילומטר מהם. אבל כשהם באו לירושלים, כל החלום הגדול של ירושלים הקדושה וכו', מילאו את העיר בנערות דם. היה נדמה לי שכל מימוש של מה שנקרא אהבה, בין איש ואישה או בין עם, בין כביכול עם ומולד, אם יש דבר כזה, זה נידון מראש למין דמים, או מין מרחץ דמים נוראי, או על כל פנים לא לאכזבה כמו ש... אותי מעניין לראות את מה שיש אחרי זה, ולכן אני בעצמי מפחד ממימוש. לא שאני מפחד. תראה, למשל, כשאתה עושה הצגה, אתה יודע שבסופו של דבר יש יום ושעה שבה זה מועלה, אין יותר מה לעשות, וזה נדמה לי אסון. מה פתאום הצגה? עוד לא נגמרה בכלל. היא לעולם לא נגמרת. למה החתן לא בא? הוא מנגן בחליל. תאר לך. העובדה שאדם מנגן בחליל... אתה לא מבין? לא. אפילו כנרים באים לחתונות. המפגש עם הטקסט של ניסים אלוני היה כמעט בבחינת מפגש עם שפה זרה. וזה, ואני אסביר את עצמי, הפסיקים והנקודות אצל ניסים היו המון שלוש נקודות. כלומר, מין פאוזות כאלה, שכבר בקריאה הבנתי שאלה הן הפסקות. וניסים, קלטתי שהוא כותב בעצם לקצב הנשימה של יוסי, הוא הכיר את יוסי וכתב לו בעבר, ופתאום אני נפגשת עם דבר שהוא באמת כל כך ראשוני בשבילי. כמו החלוצים. איזה חלוצים? החלוצים שבאו לבנות את הארץ. מה פתאום חלוצים? החלוצים באו לבנות, להתחתן, להקים, שיהיה אהבה. מה זה נוגע לחתן שלי? תביני מי, הוא לא בא לפני בכדי לא לברוח אחרי. אבל הוא יבוא. אתה לא תופס? הוא יבוא. כשהוא ביים ניסים, כשהוא העמיד את המחזה, יום אחד הוא אמר לי, הייתי צריכה להגיד, גץ התיק שלך. גץ הכובע. אבל ניסים פתאום אומר לי, תעלי על הספסל ותעמדי. ואז תגידי. אני אומרת, ניסים, מה פתאום אני אמרה? מה פתאום לעלות על הספסל? אני יכולה להגיד את זה בעמידה, זה נראה מוזר. אז הוא אומר, אני לא יודע, ראיתי איזה כתם כזה, לבן, על הספסל הזה, הסמלה הזאת, ואז הבנתי שאני גם כתם. מה החתן שלי? לא יכול להגיד מי. לנגן כן. נדמה לו שהוא מעניק לשמי את הצליל הנקי שלו. עלייך לשוב מיד לביתן הצפוני. אני רוצה שהוא יגיד את שמי. או שהוא מה שקראנו אז התפלח, או שהוא השיג בעמל רב כסף. מה זה בעמל רב? היו כל מיני אפשרויות. לפעמים לחטט בארנקים הדלים של אמא, אבל בדרך כלל למכור משהו. ואני, בהיותי בית ספר תיכון, או קודם, אני זוכר, אני גיליתי ספר שלי בחנות ספרים שהוא מכר. ניסים היה סוחר ממולח, הוא היה קונה בולים בסיטונות, היו שם קופסאות של בולים, וכך בא לספר לי עד כמה בולים יקרים, והוא מוכר אותם ביחידים, כמובן ברווחים מופקעים, במעט כסף שהיה לי, גם את זה הוא גזל ממני, הכל אגב בשביל הקולנוע. קולנוע עדן היה קולנוע פחות או יותר השכונתי, הוא הקרוב ביותר, הוא בילה שם הרבה מאוד. כל יום התפלחתי, היו לי כל מיני שיטות. קודם כל היינו מבקשים מאדם מבוגר לקחת אותנו. אדון תכניס אותי, הייתה מילה מאוד מפורסמת. ופעם נדמה לי שהתפלחתי לקולנוע אוהל שם, היום זה לא קולנוע. גם לא אולם בעצם. אבל
ההתפלחות שם הייתה דרך בתי השימוש, ונפלתי על בן אדם משתין. אני לא אוהב להתרפק על מה שקרה, אבל אני תמיד תמה לגבי עצמי אפילו, שלא הבהרתי תכף בהתחלה כששאלו אותי, שאני בעצם נולדתי אני. זה אומר שלמעשה כשאנחנו נולדים, אנחנו לא נולדים בתוך איזה מין אטמוספירה שרוויה על ידי בטהובן או ג'ויס, אלא אנחנו חייבים מההתחלה כאילו להקנות לעצמנו את כל מה שנקרא, כל מה שרווח בעולם הזה, כולל זאת אומרת ספרות או תיאטרון או מוזיקה או דברים שכאילו ליבנו חפץ בהם, אני לא יודע בדיוק איך זה. אני באתי פה לפני 18 שנה, ילד עני עם אקדח שחור, כמו זה, כמו ריצ'י, ישר משם, הארץ הישנה, להיות גיבור באמריקה. להיות גיבור? לא מצלצל? לימדו אותי בקולג' שגיבורים הסתובבו נגיד רק ביוון, מזמן. זה בטח לא ראית, ילדים עניים, מדברים בסוד, ברחוב, אחרי הסרט. אמריקה, אמריקה. כמו שאנשים היו אומרים מזמן, ירושלים, ירושלים. גם באדי קינג הסיפור הוא תמיד על אנשים שאחרי הסרט עומדים מתחת לפנסים או למנורות ברחוב וחולמים על אמריקה ואיך הם יגיעו לאמריקה, או ששם הם חולמים על ירושלים, זה אותו דבר, אותו סיפור. קצת לא, זה לגמרי ברור לי, כלומר כל התמונה היא גם דומה מאוד, גם אנחנו כילדים היינו דומים. איך אתה תהיה גיבור עם אקדח שחור בלי אבא? דון לאונרדו מחפש ילדים עניים עם אקדחים שחורים. דון לאונרדו, זה אבא, אל לעניים. עכשיו אבא רוצה לגמור אותי. יוצא מזה מה? יוצא מזה שאדי רוצה לגמור את אבא קודם. אדי קינג הוא אנטיתזה לאדיפוס. הוא מחזה שבו אמרתי לעצמי, אם נניח אני רוצה להשיג את אדיפוס, איך אני אשיג אותו כעת כאן? מלאכים אין, אלוהים אין, להתפלל אף אחד, בעיניי, לא יודע. אז מה אני אעשה? כלומר, עשיתי אנטיתזה לאדיפוס של סופוקלס. ובאמת, להוציא נקודה אחת, שבה היה עניין גילוי העריות, כלומר, שאדיפוס שוכב עם אמו. כלומר, מה בעצם הטאבו, מה פתאום עניין הטאבו וגילוי העריות שאסור? אולי, אולי במאה הזאת באמת משהו מתחולל, שבו הדבר הזה נקרא, אז מה? קיים. תביא ג'ק. אדי קינג? תראה. מה, אתה יודע? האיש אדי קינג. חליפה קונפקציה. עדיין זקוף. הוא בן אדם מרדן, והוא לא יכול היה, הוא לא יכול לשאת מרות בכלל. הוא לא יכול לשאת מרות. ואב זה מרות, הוא בעיקר בתקופה שלנו. והוא חיפש לעצמו, הוא התרחק אל עברי הדמיון כדי למצוא פתרונות איך מחסלים את המרדות הזאת. כמובן שזה הכל סימבולי לרצוח אב וכו', אבל ללא ספק, זה אחת הדרכים להתמודד עם זה. אני לא תפקיד ראשי בהצגה. אתה זה מה שצריך. מלך עיוור בהצגה. לא מציג הצגות. עם כתר. יש, קנינו. הצגה בלי כתר זה לא הצגה. תראה לו. כתר! יפה. מלך עיוור. פצצה? מה זה? אתה האיש. זאת האמת. אני רואה. אני רואה טוב. בחושך ובאור. ילד וזקן. מזמן ועכשיו. אני רואה! אתה תהיה מלך טוב מאוד בהצגה. החיים באמת זה רק בהצגה. כל הדיבור הקודם על מימוש דברים, וכל הדיבור הקודם על למשל אנטיתזה לאדיפוס וכו', זה כאילו אנחנו באיזשהו מקום מיישמים מוח למציאות שהיא חמקמקת מדי. אני חושב כל הזמן שמה שנקרא, החיים באמת, זה החיים באמת עם הקף, עד כמה שאני זוכר.
שההצגה היא ברורה, מכיוון שהיא מלאכותית. היא מלאכותית, זה ברור. אתה לא יכול להתייחס לזה כאל אמירה פילוסופית שממנה אין שום מושג. זה אומר דמות בהצגה, ובייחוד דמות שהיא לא בדיוק, הוא לא בדיוק משוגע. הוא אומר על עצמו שהוא לא משוגע, באופן ברור מאוד. אז לך תדע. אבל לי תמיד נדמה שהם משוגעים שניהם. אני לא מרים ידיים, כלבים. העולם עד להפסיד. משוגע אמיתי? לא מרים ידיים. זה מה שאני הייתי נפוץ. לא מרים ידיים. לא. קוראים לי אדי קינג. בכלל נדמה לי שלאט לאט פסגות דרמטיות, או שהן נעשות מלודרמטיות, או שהן נעלמות בכלל. כלומר, ייתכן מאוד, אני לפעמים שוקל לעצמי, אני רציתי לחיות במיני פסגות דרמטיות, אז כתבתי מחזות. זאת. הציור הזה אני עשיתי, אני חושב, לפני שהכרתי ניסים. אבל כשניסים התחיל להיות חולה, פתאום אני זכרתי, מפני שהלכתי לבקר אותו בבית לוינשטיין, ואני זכרתי. זה באמת היה ביום שהוא היה צריך לצאת כבר מבית חולים. יש פה מסיכה שקצת תקווה. מה שראיתי בתצלום של המוח אחרי, שקרה מה שקרה, זה שני כלי דם התפוצצו, אני מניח. שאלתי את מנהל המחלקה מה גרם לזה, הוא לא ידע בדיוק מה להשיב, מלבד על מקדמי סיכון. כלומר, יש ודאי מקדמי סיכון, כמו למשל סיגריות, כמו כל מיני חיים, הוא גם אמר את זה בפירוש, כן, שתייה וכו' וכו'. לי, שאני באמת הדיוט, אני מנסה לקרוא ספרים על הנושא. אבל עדיין לי ברור שבאיזשהו מקום, כמו שאנחנו חסרי חושים להבין את מי שברא וכו', מי שעשה את העולם הזה על הגלקסיות שלו וכו', כך באותה מידה אנחנו לא יודעים בעצם מה זה המוח שחושב, מי זה שחושב את המוח, כי אתה לא יודע את זה. לא, זה שחקנים שנשארו אחרי שבמאי ברח. או מחפשים במאי, כמו בפירנדלו. אם אני אכתוב מחזה, אני ארצה לביים אותו. אני לא יודע אם אני אוכל, בינתיים אני לא יכול, זה ברור לי. הרגל עדיין לא רגל, אז אני לא יכול. ממה שאני רואה מפה לשם, זה לא קוסם לי. אז אולי כמובן זה הגישה שלי לא נכונה, והתיאטרון כן בסדר. אני לא יודע אם אני אחזור או לא. אולי כן, אולי לא. נוח לי לחיות לבד. וילדים לא חסרים לי. יש לי גם בעיה, אם ישנו כאן מישהו, אני מוכרח לחשוב אותו. לחשוב אותו, זה לא עליו, לחשוב אותו. וזה אסון בשבילי. ואני אומר שאולי אני לא זכאי למה שנקרא ילדים, משפחה וכל זה. אני לא יכול. אני צריך לעבוד, ואני יכול לקחת, לשבת מול המחשב 5 שעות ולא לכתוב מילה. זה נקרא עבודה. איזה מין עבודה משונה. קודם חשבתי שאני באמת חולה. למה? כיוון שלא הייתי מספיק בריא כדי לשקר לך באופן אלגנטי. כלומר, אני מספיק כנראה חולה כדי לנסות לומר מיני אמיתות שזה לא לעניין. לפני האירוע, כשהייתי בעצם די בריא, הייתי יכול אולי לשקר באופן די אלגנטי, לא לשקר אבל לעקוף, לצאת.